Happy day, light warriors. Zohar Bahar, verse 5. Tachaze, kevan de'alu Israel le'ara'a, la ishtachachu ba dinin tata'in, v'chneset Israel havad ba b'naicha, al kanfe dichruvim, kema de'itmar, dichtiv tzedek yalim ba, keden havad la na'icha mikula, deha Israel la na'imin, עד מתקרבה קורבנה דבן הארבעים, והסתלקו דינין, ועולה הווה איתוקד על מטבחה, וכדן הווה לה נאיכה מכולה, ולה אשתכך אלא איתתה בבעלה. הדאוד הכתיב, כי תבואו וגומר, ושבתה הארץ נאיכה ודאי, ושבתה הארץ שבת לאדוני, שבת לאדוני ממש. Verse 6. תו פתח רבי אלעזר, כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד, וגומר, בגין דכל בר ישראל דהתגזר, דהית ברשימה הקדישה. אית לנאיכה בשמיטה, דהדילה הוא ההוא שמיטה, לנאיכה בה, ודי קרה שבת הארץ, ודי חרו אית בה, נאיכה בה, כמה דשבת נאיכה הוא דחולה. הכי נמה שמיטה נאיכה דחולה, נאיכה הוא דרוחה וגופה. Verse 7. תחזה, היי נאיכה הוא דעילאה ותתאה. בגין כך, היי עילאה, היי תתאה. נאיכה דעילאין, נאיכה דתתאין. היי עילאה, שבע שנים, שבע פעמים. היי תתאה, שבע שנים, בלחודי הוא. דה שמיטה ודה יובלה. Verse 8. וחד מסתכלין מילה קולה חד. בגין כך, ושבתה הארץ, בהוא נאיכה דהרעה, איצטריכו עבדין נאיכה, ובגין כך, ובשביעית יצא לה חופשי חינם. חינם, מהו חינם? דלה יהיב למראה כלום. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.